שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטית ישראלי נמצא אתכם בעוד סרטון יומי אם אתם חדשים, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ והיום אנחנו נדבר על ה-ID buzz וולצווגן ID buzz שהיה רכב אייקוני ממש בשנות ה-60 וה-70 וה-80 והיום הוא חוזר בגרסה אה, חשמלית, אלקטריק, מיני באס מה שנקרא, מיניבוס קטן וכמו שזה, אם אתם זוכרים, אם ראיתם את הסרט Back to the Future, בא הראשון ואפילו השני את הסצנה המפורסמת של מרטי מקפליי עומד מול ה... חוליה הטרוריסטית מלוב, שהדוקטור עמד בראון גנב להם את הפלוטוניום כדי להסיע את המכונית החשמלית שלו ב-88 אה, מייל בשעה. Anyway, בואו לא, אה, בוא לא ניכנס לפרטים בנושא הזה, אבל אני רוצה לתת לכם פרטים על ה-ID-buzz, וה-ID-buzz יהיו לה בסך הכל חמישה דגמים. השניים מהם יהיו מה שנקרא דגמים. אירופאים, אני מקווה שזה גם יגיע לישראל, ושלושה נוס, אה, דגמים נוספים שיגיעו לארצות הברית, אחד מהם ייקרא IDBuzz, B-U-Z-Z, -Z -Z, אה, בדגם קליפורניה, מה שנקרא, ונדבר על שניהם. עכשיו, הדג... השני הדגמים, אם הה... בגרסה האירופאית, יהיה להם בסיס גלגלים קצר, אה, והם ייתנו לכם רק חמישה מושבים, אבל יהיה להם בגש פשוט עצום. אז זה יהיה מה שנקרא הגרסה באירופה, ונקווה שהיא לישראל. עכשיו, יש לנו נתונים, נתונים אבל לא מלאים. הגרסה שפורסמה בינתיים היא אלא רק 58 קילובט שעה של בטריה, עם 147 כוחות סוס, והיא בקושי תגיע ל-322 קילומטר, וזה טווח משוער, אז כמו שאתם יודעים, זה אולי אפילו פחות מ-300 קילומטר. אנחנו נדבר על, על למה הרכב הזה יכול להיות מעניין. עכשיו, גם יהיה להם את הגרסה ה-ID, פרו, לה יהיה 201 כוחות סוז עם 77 קילו וטשעה של בטריה, וה, וה, והבגז מאחורה יכיל 1100 ליטר, זה, זה, זה פשוט ענק, עצום. עדיין הטווח לגרסה הזאת לא פורסם, אבל אני מניח שהיא יכולה אולי להגיע ל-400 קילומטר. עכשיו, שלושת הגרסאות האמריקאיות, אחת מהן, כמו שאמרנו, הקליפורניה ורז'ן, לה יהיה בסיס גלגלים ארוך, ולה יהיה עד שבעה או שמונה מושבים, כלומר שלוש שורות של מושבים. הגרסה האירופאית רק שני שורות, לכן זה חמישה מושבים, אבל הגרסה האמריקאית תהיה לה עד שבעה, אפילו שמונה שור, מושבים, שזה פנטסטי, והיא תגיע עם 111 קילוואט שעה, טווח ארוך. הגן, אנחנו לא יודעים את המספרים עצמם, לא פורסם, אבל אני מעריך. 500-550 קילומטר על הגרסה הזאת, כי היא תהיה כבדה יותר מפני שלה עוד שורה של כיסאות, עם בטריה ענקית כמובן. עכשיו, תאריך המסירה. תאריך המסירה באירופה, 2023, בשנה הבאה, מה שנקרא באיחוד האירופאי, ונקווה שיגיע, שזה יגיע לישראל. זה היה רכב מאוד מאוד נפוץ בישראל כשאני גדלתי, אני <מח> ראיתי ר... ר... עשרות אם לא מאות מהם, ובגרסה האמריקאית היא בשנת 2024. עכשיו, יהיה לו גם גרסה של uh, All-Wheel Drive, uh, 4 על 4 עם 300 כוחות סוס, וכמו שאמרנו, עם 7-8 מושבים. עכשיו, מה שאהבנו ב... ברכב, בגרסה הזאת שיש לה שני צבעים, אמנם הגרסת, הגרסת ייצור כמו שאתם רואים היא קצת שונה ממה שהיה בקונספט באף טיפוס, האף טיפוס היה יותר יפה אני חייב להגיד, עד 21 אינץ' של גלגלים, כנראה יהיה 19, 20 ו-21 עם led lights כמובן, הטעינה, הטעינה תהיה מאחורה בצד ימין שזה לא טוב, ו... זה יהיה על CCS כמובן, הסטנדרטי. וולטסווגן טוענת בין 135 ל-170 קילוואט לטעינה. זה ממש ממש טוב, זה ממש טוב. כל דבר מעל 150 זה מצוין, עם כמובן אמא, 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 דלתות אחוריות אוטומטיות שנפתחות הצידה. כמו שאתם רואים, יש, הגרסה, הקונספט מאוד מאוד יפה. אני מאוד אהבתי את הגרסת קונספט. אבל it is what it is. Ha, הפנים של הרכב, הוא מאוד דומה לוולטסווגן ID4, ראיתי, שכן שלי יש לו אחת כזאת, ראיתי, ראיתי, כמה, ראיתי כמה מהם, והשני מסכים, הנה, סטנדרטי, דלתות סטנדרטיות, הבפנים לא מי יודע מה לא, לא, לא מי יודע מה עתידני, הבחוץ הרבה יותר עתידני. יש ממש נראות מצוינת, השמשה השמש, הקדמית ושתי השמשות הצדדיות, והשמשה האחורית נותנת לכ, לכם נראות יוצאת מן הכלל, ויש גם כמובן מפתח עם שלט שמגיע. אז זה באמת רכב מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין, יש לו הרבה הרבה יתרונות, ואני רוצה להגיד, עם הגרסה הביקורית שדיברנו עליה היא ממש 322 קילומטר, אני רק רוצה להגיד לכם שזה יכול להיות מצוין לשדות תעופה, אם, אם אתם נוסעים בעולם ויש מה שנקרא Shadow Bus, הד... מהנמל, מה מה בוא נניח, עד החברת אה, אה, איסוף הרכב הא... שאתם, הינה, אה, אה, להשכרה, אביס או הרץ או כאלה. זה יכול להיות, עם השמונה מושבים, יכול להיות ממש רכב מצוין. אפילו מחמישה מושבים אפשר לשים הרבה בגז מאחורה. זה יהיה רכב מצוין לעשות שד על מה שנקרא רונדלים בין שער היציאה מהמטוס ל... לאיסוף uh, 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 של, לבתי מלון אולי שנמצאים בשדות תעופה, או לחברת השכרת רכב, uh, וכל מיני דברים כאלה. אז, אז למרות שאומר, אה, 300 קילומטר זה לא הרבה, זה יכול להיות ממש מצוין למה שנקרא הסעות נוסעים, דברים קצרים, נסיעות קצרות כאלה, זה ממש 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 מגניב. עכשיו, יש לו את הטכנולוגיה כמובן, הטכנולוגיה הבסיסית של, uh, uh, מה שנקרא, של... בטיחות של מראות של אוטו you פיילוט know, כזה כמו שאנחנו אומרים, دברים, דברים בסיסיים כמו שכל רכב היום מגיע ואני חושב שהאמירות הטעינה שלו היא ממש ממש טובה ואני מאוד מקווה שזה רכב, זה, זה רכב מאוד שימושי, מאוד מאוד שימושי, אני זוכר שגדלתי, כשהייתי קטן אני זוכר הרבה, זה היה רכב פועלים, ממש רכב של קבלנים, רכב של פועלים חשמלי זה יכול לחסוך עשרות ומאות אלפי שקלים במהלך החיים של הרכב, מה שנקרא. אז תגידו לי מה אתם חושבים על הרכב, תודה שספיתם, וניפגש מחר בעוד סרטון.